יש לי את זה, אבל כמו שאתה אומר, בזמנות אפשר לראות שזה 300 שנה, אולי זה... הנה? זה האילן שהוא קנה עכשיו. איזה דבר יפה. אם הייתי יכול אירוע כזה כל שבוע, אז הייתי פה. ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. אני שמח לשמש כיושב ראש של הבוקר הזה לכבוד ידיד יקר לכולנו, מר ויליאם גרוס, שהגיע לגבורות. ובזכות זה אנחנו מתכנסים לחגוג, ואני רוצה לומר לכל מי שעוד לא הכין את השבת, תדעו לכם שלא יהיה לכם הרבה זמן, משום שאנחנו מתכוונים להיות פה לא מעט זמן. אני בעצם משמש יושב ראש במקום ידיד יקר של ויליאם, יוסף חיות, שנבצר ממנו להיות פה בגלל מצב של ביתו, ואני חושב שכל מי שמתפלל, הוא היה שמח אם הייתם בתפילה, מעלים תפילה לכבוד לבנה מאירה בת הדס אלישבע ויוסף הלל. היה מאוד מרגש אותו לדעת שאנשים שהתכנסו פה לכבוד ויליאם, הם יברכו בתפילה מחר, תפילת רפואה שלמה. אני לא אריך עכשיו בדיבור, כי אני יודע מה שהולך בין ההרצאות הרציניות שתהיינה, ברוך השם, תהיה גם מוזיקה. אז אני רוצה לומר לכם, תשבו לכם בנחת, ואני אזמין את המרצה הראשון, פרופסור יובל הררי מאוניברסיטת באר שבע, שהכרתי בפעם הראשונה הבוקר, ושאלתי אותו מה להגיד עליך, הוא אמר, תגיד שאשתי אישה נחמדה, אבל מדהימה. אבל גם הוא כנראה רצה שאני אגיד עליו שגם הוא מדהים. הוא עוסק במגיקה, בקבלה, בקבלה מעשית, והוא מכיר את ויליאם ממקורות שונים, וכמובן מהאוסף המיוחד שיש ויליאם בביתו בתחום הזה. על כן אני שמח להזמין את האיש המדהים, בעל האישה המדהימה, להרצות את דבריו. בבקשה. טוב, אני לא יכול שלא לפתוח בזה שגם אני פה כתחליף ליוסי חיות, שהיה אמור לשאת דברים היום, חוץ מזה שהיה אמור להיות יושב הראש, ונחזיק לו כולם ידיים, גם מי שלא מתפלל לשלומה של ביתו, זה באמת אירוע עצוב, אבל נתגבר עליו ונעבור אל השמחה. הרצאה שלי תארך בערך כ-25 דקות, והיא מחולקת ל-4 חלקים. אז אנחנו נתחיל בחלק הראשון. יש בעולם סוגים שונים של אוספים. יש כאלה המוחזקים במוסדות ציבוריים, כגון מוזיאונים וספריות,
והם גדלים ומתרחבים מכוחו של תפקיד ומינוי וביצוע מוצלח יותר או פחות של משימות. יש כאלה המוחזקים בידיים פרטיות, בידי אספנים, והם חיים ומתפתחים מכוחה של תשוקה. ויש בעולם סוגים שונים של אספנים. כולם כמדומני חיים בסופו של דבר בסימביוזה עם האוסף, ובמידה זו או אחרת בתוכו ממש. לכאורה הם בעלי הבית ומי שקובעים את גודלו של האוסף, את היקפו, את מקומו, את ערכו, אבל למעשה זהו האוסף שחי באותו הבית עצמו, שהשתלט עליהם ומשתמש בהם כדי להתרחב ולהתעצם ולהגדיל את עצמו. וזה טוב כמובן לשני הצדדים, לאספן או האספנית ולאוסף. יחסים אלה שבין אדם לחברו, כלומר בין האספן ובין האוסף שלו, נותרים לעתים קרובות במישור האינטימי ומתקיימים בסלון הבית, ולעתים יש לומר גם בחדרי הילדים ובמבואת הכניסה, במסדרון, על המדפים לאורך הקירות, על השולחנות, בארגזים, בערמות שבכל מקום, או במרתף או בדירה סמוכה. רק לעתים רחוקות הם מתפרסים אל מעבר לכך, אל החברה הסובבת, ואף זאת באופנים שונים. יש השומרים הכל קרוב לחזה, מתפארים באוסף שלהם בהגבהת גבה, אבל מקמצים בהצגתו. לו יכלו, היו מורידים אותו עמם לקבר, כפרעו זה ההולך לעולמו ועולמו עמו. ויש, כבעל השמחה שלנו, שאין לו ססון גדול מזה בחיי האוסף שלו, אלא שעיניים סקרניות שוזפות אותו ומתפעלות ממנו, וחופרות בו וחוקרות בו ומגלות בו עוד ועוד. לביל, שחזר להיות וויליאם, אז לא, זה קשה, אז אתם יודעים. כן? יש אהבה עמוקה ואמיתית, לא לעצמו, כמי שמחזיק באוסף שערכו לחקר התרבות היהודית בכלל, וזו העממית בפרט, לא יסולה בפז, כי אם לתרבות הזו, ולאופן שבו היא באה לידי ביטוי חזותי באינספור כתבים וחפצים, שאותם הוא מלקט ומשמר וממיין ומקטלג, ומאחסן, ומצלם, וחוקר. ואת האהבה הזאת הוא מבקש לחלוק בלב שמח ובנפש חפצה עם כל מי ששותף לה. הוא לא רומז לך בחצי חיוך על האוצרות שיש לו בחדר הסמוך ושאותם לא תזכה לראות. נהפוך הוא. אני חייב לומר שפגשתי כמה סוגי אספנים, אז בלי לנקוט בשמות, אני בהחלט יודע על מה אני מדבר. נהפוך הוא. הוא מכין ועורם ורץ ומביא וחוזר ופותח ומציג ומושך אותך. בוא אני אראה לך משהו, אל תוך קודש הקודשים הקר והמבולגן והכל כך אנושי שלו, עם הספרים והמסכים והקופסאות והחוטים והחיבורים והניירות והחפצים, הכל בכל מכל כל, חי ופועם ופועם ונושם. יש תשוקה באוויר ויש חדווה וכיף של שותפות לעניין, כל אחד על פי דרכו. אנחנו מבינים, ביל, שאין לך ברירה אלא לכנוס את כל זה. אתה אספן. זה כבר מזמן לא תלוי בך. אבל האופן שבו אתה מפנה את השלם הזה שכינסת לעולמך החוצה, אל העולם, אל החברה, וההתלהבות שבה אתה עושה זאת, ואלה בהחלט תלויים בך, נדירים ומפעימים. יחסי הגומלין המיוחדים שנוצרו בינינו, החוקרים, המסתבכים באוסף שלך, כמו ילדים מגודלים בחנות צעצועים, נושמים אותו אל תוכנו וניזונים ממנו למחקרנו, ובינך, שאמרת לי לא מזמן, מה יוצא לי מזה שהכל אצלי בבית אם לא משתמשים בזה? זה הכיף שלי שאתם יכולים לבוא ולחקור את זה. ובכן, היחסים הללו הם שם דבר בעולמנו האקדמי. לא לחינם התגייסנו כולנו לפרויקט הכפול הזה, בסד זמנים שטרם נשמע כמותו בעולמה של הספרות המדעית. אני לא עבדתי בחיים תחת לחץ המיילים שלקראת ההפקה הזאת שצריכה להיות בזמן. אני לא מבין איזו הוצאה לאור לקחה על עצמה את המשימה הזאת בסדר זמנים כזה, אבל ביל כמו ביל, זה יוצא, זה עובד. כן, לא לחינם התגייסנו כולנו לפרויקט הכפול הזה שהיום אנו חוגגים את השקתו. אני לפחות מרגיש שאני חב לך חוב של אהבה, לא על מסמך זה או אחר שהנחת בידי, כי אם על האופן שבו עשית זאת, על הידידות, על מאור הפנים ועל השמחה שבהם הפגשת בין עולמך ובין עולמנו, ושזרת אותם זה בזה עד שהפכת את ביתכם למוקד עלייה לרגל לחוקרים של התרבות היהודית. ואחרי הפתיחה הנרגשת הזאת, כמה מילים על המחקר,
זה מה שאני אעשה בהמשך, בחלקי ההרצאה הבאים. כמה מילים על המחקר שתרמנו חן אבי זוהר, חגי ואני. חן כאן? תרים יד, שירו. כן, יושב שם, היא גם יושבת שם בתמונה. אוקיי, חן אבי זוהר, חגי ואני, במשותף לספר Windows on Jewish Worlds. אני יודע ממקור ראשון שאלה חומרים אהובים במיוחד על ויליאם, ואני שמח על ההזדמנות להציגם בפניכם. אני אמנם הדובר, אך הדברים נכתבו במשותף עם חן ומושתתים בחלקם על ממצאים שהעלתה היא בעבודת המוסמך שכתבה לפני שנים אחדות. אנו כותבים כעת מאמר נוסף שירחיב וישלים את ממצאינו בנוגע לפריטים מאוסף משפחת גרוס שאציג אותם לפניכם. לפני שנים אחדות רכש מר ויליאם גרוס שני קמעות גדולים יחסית, בסביבות 45 על 33 סנטימטר כל אחד מהם, שנועדו להגנה על יולדת ועל עוללה. קמעות אלה שנכתבו וציירו באותה היד הם חלק מסדרה בת ארבעה קמעות שנועדה כנראה לתלייה על קירות החדר שבו קראה אישה ללדת. שני נציגים נוספים של סדרות מסוג זה שנכתבו בידי כותבים אחרים ידועים לנו. האחד מצוי אף הוא באוסף משפחת גרוס והאחר מצוי באוסף מגנס לאומנות יהודית, לאומנות וחיים יהודיים שבברקלי, ולכלל הממצאים הללו קשור פריט נוסף מאוסף משפחת גרוס. גיליון נייר גדול שעליו החל מאן דהוא לסרטט את תבניתו המורכבת של אחד מקמעות הסדרה. עבודה זו נקטעה באיבה בשל טעות העתקה, אולם הכותב לא השליך את הגיליון. הוא השתמש בצידו האחר וריכז בו 62 מרשמים לטיפול בקשיי לידה. אפתח בסדרת הקמעות ואחר כך אציג את גיליון המרשמים. ארבעה קמעות מאוסף משפחת גרוס ומאוסף מגנס הם ביטוי לפרקטיקה מגית יוצאת דופן וייחודית. שימוש בסדרה מובנית של קמעות כיחידת הגנה מורכבת אינו מוכר לנו משום מקור אחר, טקסטואלי או מטריאלי. ארבעת הקמעות מייצגים שלוש סדרות מרובעות של קמעות שכל אחת מהן נוצרה בידי אדם אחר. שניים מהם שייכים כאמור לסדרה אחת. שלוש הסדרות הללו הם מאותו הדפוס, אך ניכרים ביניהם הבדלים, הנובעים מן העיצוב האישי שכל אחד מן הכותבים המציירים העניק להם. מן הממצא החלקי שבידינו ניכר, שארבעת הקמעות שבכל סדרה נכתבו וצוירו בתבנית קבועה, ובחלקם המכריע, הצורני והטקסטואלי גם יחד, הם זהים זה לזה. מה שעושה אותם לסדרה הם השינויים המובנים שניתנו בהם, שינויים שמבדילים ובה בעת קושרים ביניהם. על סמך שינויים אלה המופיעים בתבנית קבועה בכל הקמעות, ניתן לקבוע כי ארבעת הקמעות שבידינו הם ביטויים לשלושה מתוך ארבעה הקמעות המכוננים את הסדרה השלמה. הקמע הרביעי בסדרה טרם נחשף, ובילה אני חושבת שזה אתגר. אך על פי העקרונות שביסוד ההבדלים המובנים בין הקמעות, ניתן לשער באופן חלקי גם את תבניתו שלו. לשונם של הקמעות עברית וארמית והם כתובים בכתב מרובע וסדור וברור בדרך כלל. זמנם הוא ככל הנראה סוף המאה ה-19 או ראשית המאה ה-20 ומקורם במזרח, אך קשה לדעת היכן בדיוק נכתבו. אולי בקורדיסטן כפי שביל סבור ואולי בקהילה הקורדית בירושלים. הקמע מאוסף מגנס הגיע לברקלי מן העיר קוצ'י שבדרום הודו. מילים אחדות בקמעות שמוצאן כנראה בלדינו, וכן הערה בלדינו שנכתבה על הקמע שהכנתו נקטעה ושעידון מאוחר יותר, רומזות אולי שמוצאן בסביבה ששפה זו הייתה שגורה בה. הדמות המצוירת במרכז הקמע שמופיעה בגרסאות דומות בקמעות שנדפסו בירושלים בראשית המאה ה-20 וידועים בכינוי קמע ירושלמי, מחזקת ככל הנראה את ההקשר הארץ ישראלי. גודלם של הקמעות מראם והעובדה שכל אחד מהם משוייך לאחת מארבעת רוחות השמיים והיה אמור להגן על היולדת מכיוון זה, קמע הדרום הוא החסר לנו, מעלים את הסברה שהם נועדו לתלייה על ארבעת קירות חדרה של היולדת לשם יצירת מרחב מוגן מפני הסכנות שאימו עליה, ובראש ובראשונה מפני השדה לילית. לילית היא דמות מרכזית בנמונולוגיה היהודית. לילין ולילתין, זכרים ונקבות וכן ליליות בעלות שם, כגון חבלה סלילית בת ביתה של זרנאי לילית, נזכרים במקורות מגים יהודיים ואחרים משלי העת העתיקה. יש כאן דוגמאות לשני קמעות
לשתי קערות מאגיות, הקערות הן מבבל והקמעות הן מארץ ישראל וסביבותיה, והזמן שלהם הוא המאה החמישית, שישית, שביעית לספירה. אולם רק בתקופה מאוחרת יותר הפך השם לילית לשמה הפרטי של השדה בה"א הידיעה, אשת סמאל השטן. לענייננו חשובות במיוחד הנטייה המיוחסת ללילית לפגוע ביולדות ובתינוקות שזה עתה נולדו, והפרקטיקות המאגיות שנקשרו בנטייה זו ונועדו להתמודד עמה. אחת הבולטות שבהן הייתה שימוש בקמעות הגנה שעליהם נכתבו באופן בולט שמות שלושה מלאכים, סנוי, סנסנוי וסמן גלף. פרקטיקה זו נקשרה לעתים באופן מפורש על גבי החפץ עצמו בסיפור הידוע על תפיסת לילית בידי שלושת המלאכים ועל שבועתה שלא תפגע ולא תזיק בכל מקום שבו יוזכרו שמותיהם. אף הקמעות הסריאליים שבאוסף משפחת גרוס הם ביטוי לפרקטיקה זו. אלא שכאן, על פי הדגם המרובע המאפיין את הסדרה, נוסף עליהם מלאך רביעי, סמנגלון. וכך נכתב בהם. משביע אני עליכם המלאכים הקדושים והתאורים, סנוי סנסנוי, סמנגלף סמנגלון, שתרחיקו מן היולדת הזאת ומן הנולד הזה, כל רוחין וכל שדים וכל פגעים רעים וכל לילין וכל לילתין, ומן היום אשר הקמה הזה, אשר שמותיכם כתובים בו, יהיה מונח בבית הזה, אשר הנולד שם, מן היום ההוא והלאה, תרחיקו לילית וכל מחניה וכל משרתיה מעל הנולד הזה ומעל הבית הזה, עד למרחוק. ותנוס היא וכל המזיקין אשר עימה ולא תבוא ולא תוכל היא וכל מחנותיה להזיק לנולד הזה לעולם ולעולמי עולמים. ובשמכם אני משביע על לילית ועל משרתיה שלא תזיק לא היא ולא הם לנולד הזה, ואת זכרי את השבועה אשר נשבעת שתנוס היא ולא תבוא אל הבית ההוא. ואתה הנני כותב שמותם למען תזכרי אותם ושבועתך הגדולה. סנוי לילית, סנסנוי לילית, סמנגלף לילית, סמנגנול, סמנגלון לילית. נוסח זה, המופיע בצד הימני התחתון של כל הקמעות, קושר בנוסחת ההגנה מפני עיניים רעות למיניהם שמעליו, ובין ההשבעה הארוכה לסילוק לילית שבצידו השמאלי של הקמע. ללשונות ההשבעה הללו חוברים גם מרכיבים ויזואליים, אפשר לראות אותם היטב בתמונה שלפניכם, וכן שמות האל וצירופי אותיות שונים, כולם בעלי אופי ביצועי. השפה המאגית היא לא שפה תיאורית, היא שפה ביצועית. כל מה שעושים ואומרים נועד לפעול, לא לתאר. כולם, וגם הסמלים הוויזואליים הם בעלי כוח פועל בעולם. הכל, זה כל מרוכז על מעט להפעיל את המציאות. אוקיי, וכן צירופים שונים של שמות האל, כולם בעלי אופי ביצועי, הסדורים באופן דומה בכל הקמעות סביב המתווה המשוכלל שבמרכז. מתווה מעגלי זה מורכב מציורי חרבות, מילות שיר השירים ג' ז' עד ח', הנה מיטתו של שלמה וכו' וכו', ואותיות ברכת כהנים. הסובבים ציור גדול של דמות היברידית מחונפת בעלת ראש חיה. דמויות אלה הן ככל הנראה המלאכים סנוי, סנסנוי, סמנגלף וסמנגלון, המקושרים ברמיזה מעל ראשם עם ארבע חיות המרכבה שבחזון יחזקאל. במקום זה, כלומר, במרכז המעגל, סביב ציורי המלאכים, חלים עיקר השינויים המובנים ההופכים את הקמעות לסדרה. 10 משתנים מבחינים בין הקמעות וכולם מושתתים על מבנה מרובע. 9 מהם פני חיות המרכבה, שנזכרים, אתם רואים כאן את השור, וקודם היה אפשר לראות את האדם. שמות המלאכים, רוחות השמיים שעליהם הם ממונים, קריאת ההצלה מופנית אליהם, שמות האל, 4 ספירות, כינויי ספירות, 4 עולמות ו4 זוגות מקראים מרוכזים מעל, בתוך ומתחת לדמות המלאך שבמרכז הקמע. משתנה נוסף, 4 היסודות, משולב מחוץ למתווה בהשבעה נגד עיניים רעות שבחלקו הימני העליון של הקמע. כאמור, שינויים סכמטיים אלה מבחינים בין 4 הקמעות ובה בעת קושרים אותם יחדיו לכדי סדרה מובנית ומתוכננת היטב. מערכת קמעות זו, העושה שימוש אפוטרופאי, כלומר מגן, במרכיבים מן המסורת היהודית, המאגית והקבלית גם יחד, מוקמה כך ניתן לשער סביב מיטת היולדת על מנת ליצור עבורה ועבור תינוקה מרחב בטוח ומוגן ממזיקים. הקמעות שבחנו
כעת יחד משוכללים ומצריכים תכנון מוקדם קפדני ביותר. ואכן במקרה אחד המתועד אף הוא בפריט מאוסף משפחת גרוס, אנו עדים לניסיון להכנת קמיה כזה, שלא עלה יפה. הכותב, שהחל בסרטוט מטווה הקמיה ועמד ככל הנראה על טעותו, חדל מן המעשה. את גיליון הנייר הגדול ייעד כעת לתכלית חדשה. הוא ריכז בצידו האחד 62 מרשמים לטיפול במצוקת לידה. אציג בפניכם תחילה את צד הקמיה ואסיים בדיון קצר במקבץ המרשמים. כאמור, ראשיתו של הגיליון בניסיון להכין קמיה להגנה על יולדת. היה זה קמיה לצד מזרח, כפי שמעידה המילה מזרח, שהמעתיק כתב לעצמו בתחתית הגיליון. אולם הכותב המצייר עקב כנראה אחר המתווה הוויזואלי הסכמטי של הקמיה שאותו העתיק, בלי שהבין עד הסוף את העיקרון המארגן שביסודו. הוא סרטט תחילה מסגרת כפולה סביב הגיליון וקבע ריבועים בארבע פינותיה. את הריבוע השמאלי העליון החל למלא על פי דגם הקמאות באמצעות סרטוט מעגל שבתוכו כוכב מחומש. הוא סרטט את המתווה לאיור המרכזי, מעגל ובו סקיצה של דמות המלאך הפורס כנפיים, ותחת רגליו המבנה בעל ארבע הרגליים המופיע בכל הקמאות שמצידיו שתי חרבות גדולות. בשלב זה יש לשער עבר לסרטט את בתי האותיות הסובבים את המעגל מצידו החיצוני ואת החרבות הניצבות עליהם. וכאן שגה. תחת 60 בתי אותיות הנדרשים על פי דפוס הקמיה לשם כתיבת 60 אותיותיה של ברכת כהנים, הוא סרטט 90 בתי אותיות. אזי החל לסרטוט החרבות הקטנות שמעל בתי האותיות. אולם בהגיעו ל-60 חרבות, כמספר הנדרש בקמאות, נוכח ככל הנראה בטעותו. על כך מלמד את העובדה שמעגל החרבות לא הושלם, ו-30 בתי האותיות הנוספים לא אותרו בחרבות. דומה שבשלב זה זנח הכותב את רעיון יצירת הקמיה, ותחת זאת שירבט במתווה המסורטט שיצר אלמנטים קישוטיים ולשוניים אחדים. במרכז הסקיצה של דמות המלאך צייר ענף של ורד. סביב חלקו העליון של הכוכב המחומש שבפינה השמאלית, העליונה ובמרכזו כתב בכתב רגיל ובכתב ראית המילים מגן דוד ואת האות שין, ומשני צידי הקודקוד התחתון של הכוכב כתב את המילים צ'רפיאדו די סינקו, שמשמען משהו כגון מקולקל של חמש. זה ביטוי שלדינו שמגיע מצ'רפיאדו, מגיע מטורקית ללדינו, וחוקרים, חוקרי לדינו, סייעו לנו לנסות להבין את המשמעות. אף אחד, זה לא משהו שהוא באמת, זה מין ניב כזה, אבל לא משהו שמוכר מאיזשהו מקום. בשלב כלשהו, לאחר מכן, החליט להשתמש בצידו אחר של הגיליון ולאסוף בו מרשמים לטיפול באישה המתקשה בלידה. אף שצד הקמיה של הגיליון רב ערך בבחינת עבודה בתהליך, ועיתים נדירות אנחנו פוגשים יצירה כזאת שבעצם נקטעה באמצע ושרדה, אז זה מאוד חגיגה גדולה למצוא מין פריט שכזה. עיקר חשיבותו בצד האחר, צד המרשמים. צד זה של הגיליון תוכנן אף הוא בקפידה וזכה לעיצוב נאה. כפי שניתן לראות, בעל כתב היד חילק את הגיליון לארבעה טורים באמצעות סרטוט אדריכלי המדמה ארבעה שערים, זה לצד זה. מסגרת זו שימשה אותו לכתיבת המרשמים שאסף ושאותם מספר בשוליהם בסדר עולה מאלף עד סמך ב'. כיוון שרוב הקהל כאן, כך אני מניח, אינו מצוי בעולמה של ספרות המרשמים המאגיים היהודית, אבהיר שכתב היד הזה יוצא דופן, ולמעשה נדיר, הן בהיבט החפץ, גיליון גדול שעליו רוכזו מרשמים רבים, והן בהיבט הצורה, העיצוב. אולם לא פחות מכך הוא מיוחד בהיבט התוכן, ועליו ריכז בו מרשמים בנושא אחד בלבד, טיפול במצוקת לידה. העובדה כי אוסף מרשמים זה נכתב אל גיליון נייר שמצידו האחד ניסה הכותב ליצור קמיה להגנת יולדת, מעוררת את הרושם כי היה לו עניין מיוחד בתחום זה. אופיו המיוחד של החפץ, גיליון נייר שאותו ניתן לקפל ולשאת בכיס הבגד על פי הצורך, מלמד כי לא נוצר כמאגר של ידע תיאורטי בלבד, אלא מתוך כוונה מעשית. המרשמים כולם נועדו לזרז את הלידה, ותכלית הפעולות המתוארות בהן היא לחלץ את התינוק מרחם אמו. שני מקורותיו העיקריים של הכותב היו מרשמים למקשה לילד, כפי שנקראת הפעולה הזאת, או המצב של האישה,
שנדפסו בשני ספרי זקולות. כלומר, הוא השתמש בספרים שכבר נדפסו קודם לכן, והעתיק מן הדפוס אל כתב היד בחזרה. שם טוב קטן לספר הסגולות, זה פחות משנה. עליהם הוסיף המחבר מרשמים ממקורות נוספים שוודאי היו בידו, ואולי אף מדעתו. לרבים מן המרשמים מצאנו מקבילות מוקדמות מאוד, מן המאות העשירית עד ה-13 בגניזה הקהירית ובחיבורים ביניים עם אשכנזיים, ויש להם איפה היסטוריה ארוכת שנים. הפרקטיקות המומלצות בגיליון עברו ברובן מן העולם, וטוב שכך. האמצעי הבולט במרשמים לזירוז הלידה, שאותו ניתן לפגוש גם כיום בחדר הלידה, ואני מדבר מניסיונו של אדם שנשוי כבר הרבה שנים, בשמחה רבה, למיילדת בשערי צדק, כך שהמידע זורם. ובכן, האמצעי הבולט במרשמים לזירוז הלידה, שאותו ניתן לפגוש גם כיום בחדר הלידה, הוא שימוש בעל פה או בכתב בנוסחאות לחש. בפסוקי מקרא, בעיקר כאלה המזכירים יציאה, כדי לממש מה שאנחנו קוראים באופן סימפתטי, כפי שכך, כשם שהפסוק מזכיר את היציאה, כך גם הוא יפעל כדי שהילד יצא מן הרחם, התינוק. כן, ובשמות האל ובמלאכיו. הוצאה לפועל בעל פה של נוסחאות לחש אלה צריכה להיעשות על פי המרשמים בפני היולדת או באוזנה, ובמקרה אחד סמוך למזוזת חדרה. שימוש בנוסחאות כתובות שעליהן נלווים גם סימנים דמויי כתב המכונים חרקטרס, אתם יכולים לראות את זה למשל ליד מרשם, במרשם כף ג', טבלאות שונות למשל למעלה מימין ליד במרשם א', וחותמות כמו למשל במרשם נון ב', נעשה על גבי חפצים שונים שאותם יש להניח על גוף האישה או לקשור אליו. דרך נוספת להפעלת כוחן של נוסחאות לחש לשם זירוז הלידה היא באמצעות בליעתן. למשל, במרשם נון ה', כתוב על גבינה או על תפוח או על ביצה, ותן לה לאכול ותלד מיד. וכאן באה נוסחה שאותה צריך לכתוב. במקרים אלה אמור כוחם של הלחש והשמות הקדושים לפעול על גופה של האישה מבפנים, ולדחוף את העובר החוצה. עיקרון דומה מצוי ביסוד בליעת חומרים שונים שעליהם ממליצים המרשמים, ובכללם מים מפרשת דרכים, שליה שנשרפה ונכתשה והומסה במים, שתן של בעלה, מרה של שור ביין, חלב כלבה מעורב בדבש, וצועה של בעלי חיים שונים מהולה במים. הדרך השלישית הבולטת בגיליון לשם זירוז הלידה היא אישון האישה, ובעיקר באופן כזה שהאשן יחדור לגופה פנימה. חרדל, פלפל שחור, עיני דג, פרסת סוסים, לבונה וצועה של בעלי חיים שונים נזכרים במרשמים כחומרי בערה שהשנה מזרז את הלידה. אתם בטח תמהים למה חלב כלבה וצועה דווקא ושתן, אבל רק בהערת אגב, מגיה היא עניין מאוד פרגמטי והוא גם רציונלי כשמחפשים רציונליות מאחוריו. וגם כאן אני חושב שביסוד הבחירה בחומרים האלה יש את הרעיון הדומות. הם כולם הפרשות מן הגוף, דברים שהוצאו מן הגוף, והשימוש בהם אמור לפעול באופן דומה. כשם שהדברים האלה הוצאו מן הגוף, כך גם הם יוציאו את התינוק מן הגוף. אף מריחת הבטנה של היולדת במראה של תרנגולת שחורה, הנחת נשל נחש על חזה, דחיפת שן זאב באוזנה, או אחיזתה באבן צור או במגנט, נזכרות במרשמים כפרקטיקות מילדותיות. וכמו שאמרתי, התקדמנו מאז. ביניהם מאמינים ברב כוחה של המגיה לפעול בעולם ולסייע לנזקקים לה. עמדה זו מתוחזקת במרשמים באמצעות נוסחאות חתימה כגון ותלד מיד, תעשה כך וכך ותלד מיד, או בדוק ומנוסה, שזה נוסחה שאנחנו מכירים ממרשמים רבים, שממליצים על עצמם כמה שכבר נוסה ונמצא יעיל. אולם למרבה הצער לא תמיד ניתן היה להגיש סיוע במועד, ולא תמיד עלו הדברים כמצופה. אפשרות זו נלקחה אף היא בחשבון, ואחדים מן המרשמים מציינים כי כוחה של הפעולה המוצעת בהם, יפה להוציא את העובר מבטן אמו אפילו אם מת. מצד אחר, הפעלת כוח דחיפה מגופה של האישה החוצה הצריכה זהירות ובקרה. ואומנם במקרים אחדים אנו עדים להזהרה כי יש להסיר את הגורם המזרז מעל גוף האישה מיד לאחר הלידה, שהם יוסיפו לצאת מגופה עברים נוספים. לסיכום,
כתב היד מאוסף משפחת גרוס על שני צדדיו הוא ביטוי לעניין מקצועי, תיאורטי ומעשי גם יחד בהגנה על יולדת ובטיפול בקשיי לידה. צידו האחד של הגיליון מתעד ניסיון שקשל להכין קמיה לרוח מזרח מן הסדרה המרובעת של קמאות הגנה המוכרת מכתבי יד אחרים באוסף משפחת גרוס ובאוסף מגנס. צידו האחר הוא ביטוי נדיר לכינוסם של מרשמים רבים למטרה אחת, טיפול במקשה לילד. טיפול כזה יצריך יציאה מן הבית והליכה למקום הלידה, וזוהי ככל הנראה הסיבה שבגינה ריכז בעל כתב היד את המרשמים על גבי יריעת נייר, שאותה ניתן לקפל ולשאת בקלות ממקום למקום. מאגר מילדותי זה, שנסמך על מקורות קדומים יותר, לעתים בכאלף שנים, ושללא ספק נכתב בידי גבר, מעלה שאלות בנוגע לשיטת הטיפול במצוקת לידה שנהגו, או שלכל הפחות נחשבו רלוונטיות במקומו של הכותב בסוף המאה ה-19 או ראשית המאה ה-20, ולמקומם של גברים ביישומן בחדר הלידה. שאלות אלה מצריכות מחקר רחב יותר, שעליו כאמור חן ואני שוקדים כעת. תודה רבה לכם. Before I call upon our singer to sing, I think it would be appropriate that I mention the two people who are sitting in the front row next to William, Falk Wiesemann and Felicitas Hyman Jelinek, have come specially from abroad to be with us today. Falk Wiesemann is one of the editors, together with Shalom Tzabar and Emil Schriever, from Holland, of the Festschrift in honor of William. And as I introduced Yuval to Felicitas, I said, here is a magical scholar with a magical curator. So they are both here, and I'd like you all to greet them. And thank you for coming. Zameret amra sheni lo atzig ota. Ani rak omar lechem mihi. בשמה מורן כהן תלמור, ידידה טובה של ליסה וויליאם. בבקשה. אני בדרך כלל, בתפקיד שלכם, אני בדרך כלל מחליפה של ג'וני מיטשל, אבל דווקא היום אני עצמי. ביום שביל נכנס אל הסלון שלי לשיעור פיתוח קול, ידעתי שאנחנו נהיה חברים, ואני מאוד מתרגשת, מאוד מאוד מתרגשת. איך לא שומעים את הלב שלי במיקרופון? וחשבתי הרבה על מה לשיר לביל. הרבה. ובסוף חשבתי לעצמי שבין כל הג'ודאיקה וכל המפעל החיים הזה, ביל הוא בן אדם מאוד ערכי ומאוד אכפת לו מהעולם. ולפעמים אני מרגישה שאכפת לו מאיתנו יותר ממה שאכפת לנו, אני יכולה לדבר בשם עצמי. ואז חשבתי לשיר שיר שפול סיימון כתב כשניקסון עלה לשלטון, שזה זמן די מקביל למה שאנחנו חווים היום. וזהו, חשבתי, אני ממש מצטערת שאני neglecting you today, אבל אני היום פה בשביל לשיר לך. אתם יכולים להקשיב וליהנות אם אתם רוצים, אבל החלטתי לשיר לך את השיר הזה שנקרא American Tune. Many's the time I've been mistaken And many times confused Yes, and I've all felt
forsaken and certainly missed you, but it's all right, I'm all right, I'm just weary to my bones. Still you don't expect to be bright and bon vivant so far away from home, so far away from home. And I don't know a soul who's not been battered. I don't have a friend who feels at ease. I don't have a dream that's not been shattered or driven to its knees. But it's all right, it's all right, for we've lived so well so long. Still, when I think of the road we've traveling gone, I wonder what's gone wrong. I can't help it, I wonder what has gone wrong. And I dreamed I was dying. I dreamed that my soul rose unexpectedly, looking back down at me, smiled reassuringly. And I dreamed I was flying. High up above, my eyes could clearly see the Statue of Liberty sailing away to sea. And I dreamed I was dying. Oh, we come on a ship they call the Mayflower. We come on a ship that sails the moon. We come in the ages most uncertain hours and sing an American tune. Oh, but it's all right. Oh, it's all right, it's all right. You can't be forever blessed. Still, tomorrow's gonna be another working day, and I'm trying to get some rest. It's all I'm trying to get some rest. אני משער שהילדים של ליסה וויליאם שנמצאים כאן, דניאלה ונוח, עכשיו מתחילים להבין מה אבא שלי עשה כל כך הרבה זמן. מה הוא עשה, עם מי הוא נפגש, מי היו האנשים האלה שנכנסו אליו כל הזמן הביתה. ישנו, הסתכלו, בילו, אבל בוודאי הכירו את האיש הבא שירצה, והוא פרופסור שלום צבר, שבוודאי הקהל הזה אני לא חייב להציג אותו, אבל בכל זאת בצורה אקדמית רגילה אני אומר שהיום שלום הצטרף אלינו לפרופסור אמריטוס באוניברסיטה העברית, לימד שנים רבות פולקלור ואומנות יהודית, פרסם אין ספור של עבודות, מחקרים, ספרים, עסק בכל נושא של אומנות יהודית במזרח, במערב, בצפון אפריקה, הודו, מרכז אסיה. אני חושב שאתם יודעים במי מדובר. אני מזמין את שלום לתת את הרצאתו. בבקשה. כן. שלום לכולם. מאוד מרגש להיות כאן באירוע שאנחנו עובדים עליו בערך שנה. לפני שנה בערך היה איזה אירוע בבית הכנסת האיטלקי,
וביל היה, אני לא יודע אם כוח הביל או וויליאם קסל, נסתדל לאזן בין שני הדברים, אמר לי, תשמע, תישאר, בסוף האירוע אני צריך לדבר איתך. מה קורה? ניגש אליי, בסוד, אתה יודע, שנה הבאה אני אהיה בן 80, אז צריך לעשות משהו, מה? ספר, אנחנו בעולם הספרים, אנחנו נדבר בהרצאה הזאת הרבה על ספרים, אז אמרתי, אבל אתה בן 80 תוך שנה, מה, איפה ספר? יש לי ספר שאני עובד עליו עם JTS, הוא כבר 20 שנה בדפוס, ואני לא יודע מתי הוא יצא לאור. אז לא, טוב, יש לנו באמת אדם שיודע לעבוד בצורה אחרת מהאקדמיים, כמו שיובל קודם הזכיר, ושנה מטורפת, והספר יצא. אני עוד לא ראיתי אותו, רק שמעתי שהוא כאן, עוד לא ראיתי, אבל אני מאמין שהוא נמצא, והספר יצא. באמת זה דבר ש... אם זה מודל לאקדמיה, וואה, מה, לא יודע איפה היינו עומדים היום. אוקיי, אז בשמחה רבה אני מקדיש להרצאה הזאת לחבר ותיק, ותיק. אני לא יודע איך אפשר לתאר את החיים שלי בלעדי ביל. כל מה שעשיתי אני חושב קשור ואני אעשה קצת לראות זה בהרצאה. אפשר לעמם את דורות ואני אתחיל. הקשרים בינינו באמת הם ארוכים ארוכים, אני פה אדבר בהרצאה על נושא אחד, אבל אני רוצה קודם קצת לדבר על הקשרים האלה, והדבר הראשון זה אהבה משותפת. אהבה משותפת מולידה חברות נאמנה וטובה מאוד, מסתבר, והאהבה הזאת היא משותפת לכל מה שאנחנו קוראים לו התרבות החומרית היהודית, החל מאומנות שהיא ראויה למוזיאונים היוקרתיים ביותר, ויש פריטים כאלה, באוסף של ביל, וכבר במסך הראשון, פה אני אומר לכם שני פריטים כאלה שהם כל מוזיאון בעולם, ליודאיקה ואולי רבים אחרים גם היו שמחים מהם, ובין אם הם מימי הביניים, כמו עצי החיים שאתם רואים מצד ימין, מאיטליה של ימי הביניים, לבין פריט פמות של אומן יודאיקה מודרני, פרידלנדר. זאת אומרת, אנחנו בעצם מדברים על אהבה לכל מה שנוצר בתרבות היהודית כחפץ, ומשמש אותנו בעבר או בהווה, אז אלה פריטים של אומנות גבוהה, כמו שאני קורא להם, ועד פריטים של אומנות עממית, שזה אותי בשנים האחרונות מעניין הרבה יותר, דפי נייר שנתפסו ללא כוונה שיתפעלו מהם, וינשקו אותם, ויעריכו אותם, וידליקו בהם נרות, אלא ניירות ופריטים שנוצרו לאירוע חד פעמי, ויזרקו לפח מיד אחר כך, ו... הם גם לא מודפסים בצורה יפה, אותיות עקומות, מחוקות וכו' וכו', אבל התשוקה לדברים האלה היא לא פחות פחותה. ואת התשוקה הזאת של ביל אני מנסה להעביר שנים לתלמידים וגם במאמרים, ואני באמת רוצה לפתוח בדבר הזה שבאמת כאילו זה טקס בכל הכיתות שלי כמעט כל שנה, בסיום השנה אני מבטיח להם את הגלולה הזאת, את הפרס הזה נגיד מתחילת השנה, בסוף השנה אתם תראו את הדברים במקור ולא רק בשקופיות, וזו סצנה שחוזרת כמעט כל שנה ולא משנה איזה קורס אני מלמד, כי תמיד יהיה מה לראות אצל ביל, זה מובטח, בין אם זה קורס על יהדות מרוקו, על יהדות אוזבקיסטן, או על היישוב הישן בארץ ישראל, או כל נושא אחר שאתם יכולים לחשב, או גם נושאים כגון מגיה או השבת, נושאים כאלה שאני מלמד, תמיד יהיה מה לראות, ותסתכלו רק על הבעה של הפנים של התלמידים, זה מאירוע האחרון מיוני השנה שהיינו אצל ביל, ותראו את הפנים ואת ההתרגשות הגדולה, וככה זה נמשך שכולם מסתכלים, ואנחנו שנינו מדברים, כולם מסתכלים בהשתאות, ואחר כך הם מספרים לי כמה זה המעניין, והנה אולי עוד תמונה אופיינית, הנה שאנחנו שנינו מראים לקהל ומסבירים על פריט א' הזה כאן מיאנינה. אז הייתי שמח לדבר על הפריטים האלה, שהם באמת התשוקה שלנו, אבל אנחנו פה חוגגים הוצאת שני ספרים, אחד שבו אני מעורב ישירות ואני לא אדבר עליו, אני חושב שריצ'י אחר כך ידבר עליו קצת, ואני אדבר על הספר השני, והוא ספר על ספרים. זה אמנם הנושא שהוא פחות מרתק אותי בשלב זה, אבל הוא הנושא שאני אדבר עליו. אז אנחנו רואים את האדם והספרים, אנחנו כולנו מטורפים בכל מיני אופנים, ואחד האופנים זה התשוקה לספרים שמלווה אותנו, אני חושב את העם היהודי מקדמת דנא ולא נפסקת אף פעם, למרות שערימות ספרים מושלכות היום לפחים בחוץ ברחובות, עדיין אני רואה אנשים שאוספים אותם באדיקות רבה, בייחוד כמובן הבוגרים יותר, ואנחנו עדיין עולם הספר גם אם הוא לפעמים במחשב. אז ההרצאה הזאת בעצם תהיה על הספר שיצא היום והוא עוסק בספרים, וזה הספר הזה. שכבר אני מניח
חלק מכם ראו אותו. הספר שלו הייתי מעורב בו אישית, כמו שאמרתי, וזה קטלוג של קטלוגים, כפי שהוא נקרא, קטלוג of catalogs, שהוא באמת מפעל חיים מבחינתו של ביל, באמת הוא כך התחיל בעצם את העבודה שלו, באיסוף ספרים על אומנות יהודית, באיסוף פרסומים, אופרינס, מה שהיה פעם, כן, תדפיסים שהיו מקובלים לכל חוקר לכתוב ולבקש את התדפיסים, כל קטלוג שיצא בכל מקום שהוא על אומנות יהודית וכו'. והעבודה הזאת שהתחילה לפני הרבה שנים, ובאמת הסיכום שלה היום הוא בדבר הזה. שלושה אנשים חברו ליצירת הספר הזה, אנחנו רואים פה את עמוד השער שלו בהגדלה, שלושה אנשים כולם נוכחים כאן, לשמחתנו הרבה, וויליאם בעצמו, שכמובן רעיון שלו והתשוקה שלו וכו', וזה באמת, גם רוב הפריטים כאן בקטלוג הם מהאוסף האישי שלו, הם נמצאים אצלו בספרייה, ושני אחרים, ופלק ויזמן שיושב כאן בשורה הראשונה, וריצ'י כבר הציג אותו, חברנו מדיסלדורף, שגם הוא יש לו תשוקה עצומה לדברים האלה, ואין אדם חד עין וביוגרף טוב ממנו, ממה שאני מכיר. והשלישית, גם היא נמצאת כאן בשורה השנייה, אורלי ציון, תלמידתי היקרה לשעבר, שהגיעה לפני הרבה שנים לקורס בתלמידי חוץ לארץ באוניברסיטה העברית, וזה הקורס באמנות יהודית, ומאז איכשהו נפשה נקשרה בתחום. אני יכול להגיד שאורלי ומרדכי בעלה שנמצא פה גם, הילד הראשון שנועד להם שמו בצלאל, שזה כבר אומר הכל ומסביר הכל. אז הם שלושה שחברו ליצור את הקטלוג הזה המהודר והמיוחד, ואני יודע שכמו שאמרתי, הייתי מעדיף לדבר על פריטי יהודאי כמה שעל ספרים, אבל בואו נדבר על זה. בעצם הפעם הראשונה ששמעתי את השם וויליאם גרוס היה בגלל העניין הזה. הייתי הסטודנט ב-UCLA, בלוס אנג'לס, ובהדרגה עברתי לאומנות יהודית, הגעתי לשם ללמוד אומנות ביזנטית ואומנות נוצרית של ימי הביניים, ואז הוצא לי עבודה במוזיאון היהודי בלוס אנג'לס, הסקירבול, והיה בערך בשנת 78, והדבר הראשון שהתחלתי לעשות כשנכנסתי לתחום זה לרכוש פריטי פרסומים שקשורים לאומנות יהודית. מורי, פרופסור בצלאל נרקיס, המנוח, מיד הייתי איתו בקשר וביקשתי, הזמנתי את כל החוברות של Journal of Jewish Art שהתחיל לצאת כמה שנים קודם. החוברת שבדיוק כשהתחלתי לתעניין ובדיוק יצא, זה כרך מספר 5 שאתם רואים פה את עמוד השער שלו. הכרך הזה מוקדש לעוד חוקרת גדולה באומנות יהודית, רחל וישניצר, שעוד רגע נגיד עליה כמה מילים, אבל בכרך הזה היו, אתם רואים, רשימת המאמרים, ואחד מהם זה המאמר הזה שאנחנו רואים שזה לפי דעתי המאמר הראשון שפרסמת ביל, אם אני טועה תתקן אותי, קטלוג אוף קטלוג, זאת אומרת התשוקה של האדם הזה לפרסם, אני מדבר על שנת 79, כן, סבינו, אני לא יודע אם יש פה אנשים יש פה אולי אנשים צעירים שנולדו אחרי זה, אני לא בטוח, אבל נראה לי שלא, אבל בכל אופן זה מדובר כבר תקופה מאוד מאוד ישנה. 79, המאמר הזה, אני קורא אותו בתשוקה רבה, כי כמו שאמרתי, הביבליופיליה זה בכל זאת חלק מאיתנו, הנה אדם פה ישב וסיכם לי את כל מה שאני צריך לדעת, כל מה שיצא בתחום, כל מה שאני צריך לקנות, כל מה שאני חייב שיהיה לי, כל מה שאני חייב לקרוא, כל מה שאני חייב להעיר עליו, ובמאמר כזה מרגש ומעניין, ואת השם עוד לא ידעתי, לא ידעתי מי זה, אבל המאמר מיד תפס את דיבי, ואני גם רוצה להראות לכם באמת גם הדברים כאן, איך זה מתחבר לכל שאר העולם היהודי, של מחקר של אמנות יהודית, באמת ההקדמה כאן שביל כתב, שהכרך הזה שבו הוא משתתף מוקדש לרחל וישניצר, שבזמן שזה יצא מלאו לה 95, אז אנחנו ממש שרשרת ההיסטוריה, כך הרגשתי, הנה אני בחור צעיר מישראל, עכשיו בלוס אנג'לס, מצטרף פה לשרשרת ארוכה של אנשים שעובדים בתחום הזה, יש לנו את האישה הזאת שכותבת על הדברים, ובאמת שנה אחרי זה עוד זכיתי לפגוש אותה בניו יורק, והוא מקדיש לה את המאמר הזה, כמו שאני מקדיש לך היום להרצאה הזאת והרבה דברים אחרים. ושימו לב כאן לשורה שגם תפסה את ליבי, the listing is primarily based on my own library. אמרתי, את האדם הזה אני חייב לפגוש פעם הבאה שאני בישראל. אני צריך לראות מי זה ואיזה אדם, יש לו כל כך הרבה ספרים. רחל וישניצר, רק להראות לכם, למי שלא מכיר, הנה זוהי הגברת הראשונה של האומנות היהודית, החוקרת החשובה הראשונה בתחום שלנו, שנפטרה מעל לגיל 100, אחרי שפרסמה כל כך הרבה, היא גם הייתה הראשונה שקיבלה תואר ארכיטקטורה כאישה, ארכיטקטית כאישה, ועוד הרבה מפעלים חשובים שהיא עשתה. בכל אופן,
אז הקטלוג הזה יצא, המאמר הזה, סליחה, יצא, ועכשיו הספר שלפנינו הוא פשוט מאוד השלמה של המאמר הזה, שבו היו כ-250 פריטים, רשימה של כל פריטי הקטלוגים ביודאיקה שהיו בספרייה של ביל, והספר הזה בא לשלים את החסר בעזרתם של הנוכחים שהזכרתי כאן, בעיקר העבודה של אורלי באמת בהתחלה, לעבור על כל קטלוג ולרשום מה יש בו, בליווי תמונות מהקטלוגים והרחבה ניכרת. אנחנו מדברים על ספר, יש לי פה את כל הנתונים שאני לא אשכח, שהוא 868 עמודים, כן, שתבינו, שוקל כ-2.6 קילוגרם, כן, ויש בו אלפי אלפי פריטים, פי כמה וכמה ממה שהיה במקור. למשל, הפריט הראשון פה שנמצא, והוא לא היה בקטלוג ברשימה המקורית, מסתבר שהפעם הראשונה שנרשמו פריטי יודאיקה בקטלוג מודפס הייתה בתערוכה שהייתה באמסטרדם, התערוכה לא הייתה באומנות יהודית, התערוכה הייתה על תולדות העיר אמסטרדם, 600 שנה חגגו לעיר אמסטרדם, וכמובן הקהילה היהודית היא חלק מהעיר, והיו שם כמה עשרות פריטים מהקהילה היהודית. אז זה לא בדיוק קטלוג יודאיקה, וקטלוג היודאיקה בעצם הראשון שהוא כולו מוקדש לזה, הוא מספר 2 ברשימה שהיה מספר 1 ברשימה המקורית של ביל, במאמר המקורי. אז אתם רואים כאן באמת כל פריט יש לנו את הכותרת שלו, ואחר כך, וזה אולי הדבר החשוב ביותר, זה רשימה של הנושאים שיש בו, כך שבאמת מי שירצה לחפש ויוכל למצוא מיד, ceremonial objects וכולי, אתם רואים כאן רשימה ארוכה של כל סוגי הפריטים שנמצאים בקטלוג הזה. שוב פעם, זה אולי דברים טריוויאליים, אבל לאנשים שמחפשים חומר למחקר או לאספנות או לדעת מה היה בעבר, זו רשימה שלא תסולה בפז, שוב פעם, הודות לעבודה של אורלי שבדקה כל קטלוג ומה נמצא בו. אז זה מתחיל ב... אתם ראיתם את התאריך של השנה, כאן 1876, ומסתיים ב-2018, אחרי 2263, כן, פריטים, שימו לב כמה גדלנו מ-250 בערך שהיו ברשימה הראשונה, בקטלוג שהוא כמעט האחרון, אבל הוא של יואל רפל שנמצא פה איתנו, אז הנה משהו ש... ממש מהזמן האחרון, 2,263 פריטים. אוקיי, עכשיו, ברשימה המקורית, זה היה גודל הרשימה, אתם לפריט הראשון, שהיה קטלוג של תערוכה שהייתה בפריז, אוסף שטראוס, שעוד רגע נדבר עליו, אז רשימה של 6-7 שורות, ממש תמציתית ביותר, ובסיכומה כתוב כמה פריטים יש ומאיזה קטגוריה דהם. אז יש לנו CO, ceremonial art, ו-manuscripts. כן, והרשימה בקטלוג של ביבליוגרפיה יהודית של מאייר, מספר 1950. זה הפריטים הרלוונטיים לאספן שהיה צריך לדעת אז. ובקטלוג החדש, הרשימה הזאת כמובן היא הרבה הרבה יותר ארוכה, ויש בה פירוט של כל סוגי החפצים שנמצאים, יש תצלום של הקטלוג הזה וכולי. וזה מופיע כפריט הראשון בעצם. עכשיו, כי אני חושב בעצם על זה שקטלוג ראשון וכך הוא מוגדר, תרשו לי רק להעלות איזה הרהור כאן, האם באמת זה פריט ראשון, והאם בעולם היהודי לא היו דברים קודמים. אז תראו, יש לנו רשימות, כבר מהגניזה למשל, של תשמישי קדושה, של מה היה בכל מיני אוצרות, בבתי כנסת שונים. האם אפשר לקרוא להם קטלוגים או לא? זו באמת שאלה. יש לנו רשימות מבתי כנסת שונים, מימי הביניים והאילך של פריטים שהיו שם. אולי גם אלה רשימות קטלוגיות מסוג מסוים. יש לנו, ובעיקר, יש גם מודפסים, כאן אנחנו מדברים על דבר מודפס, ומודפסים יש לנו רשימות ספרים, יש אספנים של ספרים בעולם היהודי כבר בדורות הקודמים, הרבה לפני המאה ה-19, שאספו ספרים ורשמו אותם ורשמו כל מה שיצא, וגם יש לנו רשימות אפילו של המולים, למשל מנשה בן ישראל באמסטרדם מוציא רשימה, מפרסם רשימה של הספרים שאפשר להשיג אצלו. האם זה מעין קטלוג של פעם? אולי, צריך באמת לחשוב פעם לדברים האלה. בכל אופן אנחנו מדברים על כעת, על תופעה אירופאית של המאה ה-19, של הוציא לתערוכה קטלוג, שבו יש תיאור החפץ, הרבה פעמים צילום שלו, וגם הקטלוג הזה הראשון ברשימה כאן, הוא בעצם לפי המודל של הקטלוגים של הלובר, ומוזיאונים אחרים בצרפת שהיו באותם שנים, ושטראוס באמת עקב אחרי זה. שימו לב גם קטלוג ראשון, ויש לו מסר מאוד מעניין, אנחנו רואים את הכריכה שלו, את בהגדלה, וכתוב כאן, כן, מי, של, מי האספן, אני תכף אומר עליו כמה מילים, ויש לנו כאן איזושהי
פסוק בעברית שנכתב מתחת לכותרת, זה מופיע על הכריכה בצורה מאוד מעניינת, זה הפסוק הזה כאן שמתאר את שני האומנים היהודים בעצם, או את האומן היהודי הראשון, בצלאל ואת העוזר שלו, ושימו לב כאן דבר מאוד מעניין, אנחנו כאן קוראים את התיאור מספר שמות של בצלאל, ויאמר משה לבני ישראל, ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ומלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ודעת, ובכל מלאכה, שימו לב כאן לתיאור של האומן הזה, שהוא יודע לעשות הרבה דברים, בכל מיני סוגי מלאכה, לחשוב מחשבות, לעשות בזהב, הוא צורף כסף, הוא צורף נחושת, בחרושת אבן, הוא פסל, ובחרושת עץ, הוא גם יודע לעשות עבודות עץ וכו', באמת האומן המושלם, ואחר כך יש לנו שאלוהים נותן לו דרך משה עוזר, העוזר הזה אוליאב בן אחיסמך למטה דן, ואז מופיע פסוק שמצוטט כאן, מילא אותם חוכמת לב לעשות כל מלאכת חרש וחושב ורוקם וכו'. המילים שהדגשתי מצוטטות על הכריכה, ושימו לב בתרגום חל דבר מאוד מעניין, ובמקום מילא אותם אנחנו רואים ש נהפך להיות אומנים, ארטיסט, כן, ברבים. ואני חושב שכאן המסר הוא מאוד מעניין של האדם סטין שכתב את הקטלוג, שבעצם אומניות יהודית הייתה קיימת בעבר, בצלאל הוא לא יחיד, יש אומנים יהודים, המסר הוא יותר ציבורי, ומה שאנחנו מציגים כאן בפעם הראשונה, זה אומנות שצריכה להיות מוצגת במוזיאונים, כמו בלובר, ובאמת האדם שאסף את הפריטים האלה, ועכשיו נגיד עליו כמה מילים, איזק או איזק יצחק שטראוס, שדרך אגב נולד בשם ישראל, כן, אני לא בטוח למה שינו כאן את השם, למשפחה בשטרסבורג, למשפחה אלזסית, היה מוזיקאי ידוע במאה ה-19, גדל בשטרסבורג, הוא דרך אגב נולד לאבא ספר, שנהג לנגן בכינור, והיה מנגן כנראה לקליינטים שלו, וגם לימד הבן שלו ואת אחיו, קצת מוזיקה וכו'. אז הבן נהפך למוזיקאי מכונן ועובר לפריז, בפריז הוא מתחבר לרוסיני ועובד איתו כעוזר וכו'. ודרך אגב כאן אני יכול להזכיר משהו, שרוסיני שהפך לחבר טוב של המשפחה נשק את הבת של שטראוס, והיא סיפרה לנכד שלה ששמו במקרה קלוד לוי שטראוס, הוא הנין של הנין של האספן שלנו כאן, היא סיפרה לנכד שלה, הוא מספר את זה בזיכרונות שלו, שהיא לא רחצה את הפנים מאז, כי הנשיקה של המאסטר היא לא רוצה לבטל אותה. אוקיי, בכל אופן, אז איזק שטראוס, היה אספן של אומנות בכלל, הוא פרש בגיל צעיר, הוא היה מוזיקאי, הוא עשה הרבה פעילות, בעיקר בחיבור קטעים לריקודים ו למוזיקת נשפים וכולי, כן, אפשר לראות כאן, סליחה, בכמה מהפרסומים של אותם שנים, את הדברים שהמעורב, נשפי ריקודים שהוא חיבר להם מוזיקה, כן, כן, תמוד כאן דברים שנים שהוא עשה לפעמים לפי מוזיקה של אחרים, לפעמים מוזיקה של עצמו, וגם אבל הוא כתב משהו יהודי, כן, אנחנו רואים כאן לחנוכה, פולקה לחנוכה, שהוא חיבר עם פריט מהאוסף, שנמצא על הכריכה כאן, כי הוא בא ממשפחה יהודית, משטרסבורג, כמו שאמרתי, נין של רב ידוע מהמאה ה-18, רפאל שטראוס, כן, וממשיך בהווי היהודים, כי הוא איש העולם הגדול, צרפת של תקופה אחרת, זה לפני משפט דרייפוס, עוד אין האנטישמיות בדרך שאנחנו מכירים, הוא נוסע באירופה במסגרת התפקידים שלו, בעיקר אחרי שהוא פרש, וקונה פריטי אספנות, רהיטים, תמונות וכולי, ומביא אותם לוישי, היכן שהוא מתגורר. דרך אגב, אפילו המלך בא לבקר אותו, כמה פעמים אנחנו יודעים, ולראות את האוסף שלו, האוסף שלו יצא לו שם דבר, ובין היתר, אדם שגדל במשפחה יהודית מסורתית, אנחנו לא יודעים עד כמה הוא היה אדוק, אבל זה באמת לא הצלחתי למצוא, אבל הוא קנה גם פריטי יהודאיקה, וכך הוא בעצם יצר את האוסף הראשון. אחרי מותו, האוסף הזה נקנה על ידי משפחת רוטשילד ונתרם למוזיאון בפריז, למוזיאון קליני או למוזיאון של ימי הביניים, וכך הוא הוצג, כמו שאתם רואים בצד שמאל, ומיד כמה שנים אחר כך בתערוכה יהודית גדולה אחרת, הוא הוצג בלונדון, בתערוכה של, שאתם רואים כאן את השער שלה,
Anglo-Jewish Historical Exhibition, שכבר הייתה כמה אלפי פריטים. אז כאן אני כל זה דולה מאינפורמציה מהקטלוג שאנחנו מדברים עליו, התערוכה, חלק ממנה הגיע אחר כך בימינו, הוצג בפריז, בשנות, ראשית שנות ה-80, אוסף של קליני, היום זה נמצא במוזיאון היהודי בפריז, וגם זה הוצג במוזיאון ישראל, חלק קטן מהאוסף הזה היה. אז הנה אוסף שטראוס, עוד פעם אני אומר שרשרת הדורות, הנה מה שהוא התחיל, יהודי אלזסי לאסוף במאה ה-19, ועד היום יש לו השפעה חזקה עלינו. בואו נראה את הקטלוג הזה מבפנים, הקטלוג הראשון, איך נראה הקטלוג של יודאיקה במאה ה-19, אתם רואים כאן דמוד השער, שכתוב כאן שיש תיאור של הפריטים ש... היהודים שבאוסף שטראוס, באותם הפסוק הזה מצוטט שהזכרתי, ויש תמונות שככה נראו התמונות בקטלוגים של אז, הנה שני פריטים מהקטלוג הזה, דרך אגב, היום, אני יודע כמה היה קשה להשיג אותו את הקטלוג, אבל היום כל הקטלוג בגוגל, מה לעשות, העולם שלנו משתנה מהר מאוד. אז אתם רואים כאן שני פריטים ריטואליים, שלכאורה נראים מאוד פשוטים, מאוד, מה, סתם איזה ארון עם כמה ריבועים בתוכו, ככה זה הוצג גם בתערוכה, ככה זה נראה בקטלוג, אנחנו מדברים בעצם, הנה, הרי הפריט הזה, מה זה יכול להיות? כן, זה בימה לקורא, אני מראה לכם את שני הפריטים עכשיו, איך שהם נראים היום, יש לנו פה ארון קודש, המוקדם ביותר ששרד, והבימה, שניהם מבית הכנסת במודנה, 1472, שאז אפשר להגיע למודנה ולקנות אותו מסתבר, זה מה ששטראוס עשה, רק לכם פרט מהארון הזה כדי שתראו את היופי שלו, כן, באמת מדובר ביצירת אומנות של ממש, שיבוץ עץ, מיטב הנגרות של הרנסנס, כמובן עם פסוקים מתהילים וכולי, לא נבזבז זמן על זה, אבל אתם רואים כאן עיצוב של ארון שעד חוקרי אומנות יהודית מכירים טוב איך הוא נראה ארון כזה מהרנסנס, דרך איורים בכתבי יד העבריים של הרנסנס, כגון כאן במשנה תורה שנמצא בספרייה הלאומית, או למשל בכתב יד הזה שנמצא במוזיאון הבריטי, כמובן ממש פנים של בית כנסת, אנחנו יכולים לתמיין לנו איך נראה בית הכנסת במודנה ברנסנס, לפי התמונה הזאת, כשבאמת החזן עומד ליד ארון כזה שהוא ממש שתי טיפות מים, הארון שבאוסף של שטראוס בקליני והיום במוזיאון היהודי. אוקיי? זאת אומרת, חשוב כמובן שאפשר לקנות את הפריט הזה, עכשיו לאלה מכם שלא הם מגיעים לפריז לעתים תכופות, יש לנו גם כאן בו נציגים מבית הכנסת האיטלקי, אז אני ממליץ להגיע לבית הכנסת האיטלקי, שבו יש ארון הקודש הקדום ביותר האיטלקי בארץ, ממנטובה ומהמאה ה-16, אבל יש בו עדיין הרבה פריטים איקונוגרפיים דומים. עוד פריט מאוד מעניין באוסף של שטראוס, שאתם רואים אותו גם בקטלוג כאן, ואתם רואים אותו בצד שמאל בתמונה מודרנית גם, ואם כי זה לא מה שמצולם כאן ולא הפריט שאנחנו רואים בצד שמאל, על אחד מההדסים שנמצאים כאן באוסף, וההדס הזה שהוא מאוד מיוחד, כן, משובץ באמייל עם סצנות תנכיות, הוא מתקשר לגיבור הסיפור שלנו כאן היום, כי יש לו הדס דומה. הדס דומה באותה טכניקה, עם בלי ספק מאותו בית מלאכה, ורק אדם אובססיבי כמו אספן, כמו ביל גרוס, מכיר את כולם ויודע לנסוע לכל מקום וכולי, גילה כן, מאיפה זה נוצר, אני אומר לכם כאן את שם המקום הזה שעד שביל אמר לי לא שמעתי את שמו בחיים שלי, שוויבישש גמונד, כן, באיזו עיירה קטנה בגרמניה, שבה נוצרו שמונה הדסים כאלה שידועים לנו היום, בוודאי יותר, אבל הנה כל השמונה פה מוצגים, אז אחד מהם באוסף שטראוס, אחד באוסף ביל גרוס, אחד באחד שלמה ועוד, בכל מקומות יפים וטובים אחרים, מוזיאון היהודי בניו יורק וכו', וכל השמונה כאן, וכשזה תגלית בעיניי, אולי הבן הגדולות ביותר שלך, ביל, שבאמת התגלית הזאת, לראות את כל ההדסים האלה ואת הקשר ביניהם ואת היופי שלהם וכו', ולגלות שיש עיירה כזאת, שבה במאה ה-18, בתי מלאכה לצורפים, לכסף וזהב, היו דבר מקובל עם קשרים טובים הקהילה היהודית, ויהודים פשוט הזמינו מהם, מדבר על העיירה שהיום מונה 60,000 תושבים, באמת מקום כזה נידח וכו', ואתם רואים כאן איך העיירה הזו נראית, ובה יוצרו כל ההדסים האלה. אז כמובן ביל מגיע למקום הזה ומספר להם על הדבר, והם מאוד מתלהבים, וכמו שתקראו מי שיקרא בקטלוג שיצא, זה עוד אחד מהקטלוגים בספר שלנו, שם
מהמוזיאון המקומי, הם בכלל לא ידעו על התופעה הזאת, לא ידעו שבעירם יצרו פריטים כאלה. וכמו שאני הגעתי יום אחד ללוגו באיטליה, וסיפרתי על הכתובות של לוגו, הם לא ידעו על מה אני מדבר. אמרתי, זה היצירה הכי יפה שיצאה מלוגו והכתובות. זה גם כמו כאן, הפריטים האלה שיצאו, הדסים האלה שיצאו משווה בישגמונד. התערוכה הזאת כמובן עשתה שם דבר, מוזיאון ישראל, שכבר הציג מגדלי בסמים בעבר, אז חזר והציג שבעה מאלה וכו'. אז אתם רואים כאן את התצוגה של שרון וייזר, שנמצאת פה, תלמידה יקרה, עצרה. אוקיי? עכשיו תראו, הקטלוגים, אני לא יודע כמה זמן יש לי, אני אראה לכם עוד כמה קטלוגים. הקטלוגים גם לפעמים יפים מאוד מבחינה אסתטית, זאת אומרת, גם דבר שמושך לנו די, אני רואה קטלוג כזה, כמובן הלב מאוד מתרחב, אני מכניס לך מיד לאווירה, למקום, שנות ה-20 בגרמניה, העיצוב, ואומנם זה לא פריט יודאיקה לקריחה, אבל יש גם כאלה עם פריטי יודאיקה, קטלוגים באמת, מי ציפה, בתרטו באסטוניה ב-38 לפני המלחמה, קטלוג יידישה גרפיק, כן, שאתם רואים כאן בעיצוב כל כך יפה, עם תמונה של האומן יודובין, שאחר כך גם מוזיאון ישראל הציג תערוכה של העבודות שלו. והנה יודובין, למי שלא מכיר, יודובין כאן בצד שמאל, אנסקי בימין ואנגל במרכז, שלושה מהמשלחת האתנוגרפית של אנסקי, יודובין היה אחד מהם, והתמונות שהוא צייר תקים עם מצבות, שזה היה לקריחה שראינו. אבל לפעמים הקטלוגים גם, ומפתיע הקטלוג הזה, את הארוחה שהייתה בטורונטו, של אומנות יהודית עתיקה, כן? והמעצב של הקטלוג פשוט מאוד לקח מוטיבים מארונות קבורה יהודים עתיקים, ועשה משהו יצירתי חדש, מקסים בעיניי, ואפילו יכול להיות לבחר כסמל למדינת ישראל, לבדיוק בשנה המתאימה, כן, ה-46, חבל שלא ידענו עליו. וגם הקטלוג הזה, אתם אומרים, הקטלוג הזה גם מופיע בספר, ואתם שואלים את עצמכם למה הקטלוג הזה נמצא כאן, מה יש בו, ואנחנו נפתח את הכריכה, Iranian Wedding Contracts, תערוכה שהייתה ממש זמן קצר לפני נפילת השאה בטהרן, ויש בה מוצגים בה, חוזה נישואין מוסלמים, שיעים, איראנים מהמאה ה-19 בעיקר, שכך הם נראים, כן, כמו בקטלוג, כך הם נראים, וגם יש בה כמה עמודים שמוקדשים ליצירות יהודיות. אני לא חושב שהיום זה אפשרי בטהרן להציג את הארוחה הזאת. אנחנו כאן למשל רואים כתוב התיאור גם באנגלית וגם בפרסית של מה אנחנו רואים, כן, וכמובן אתם רואים כתובה מאספהאן, מאוד מקובלת, או לפעמים, אתם רואים כאן את הכתובה הזאת, מהמדען, ואני רק רוצה לראות לכם בהגדלה מה כתוב, undateable, הם לא יודעים מאיפה זה, הם לא יודעים איזה תאריך, כמו שאני לא יכול לקרוא את הפרסית, הם לא יכולים לקרוא את העברית, אז זה בסדר. אבל בכל זאת, הם הציגו את הדברים, זה מדהים ומפתיע. ואם זה בענייני כתובות, אז תראו כאן את הקטלוג הצנוע הזה, והמאוד פשוט, שנראה הכתבה, אבל זה לא הכתבה, זה הכתובה, זה קטלוג ש... מודפס במכונת כתיבה, אני אומר לכם את עמוד השער שלו, במיניאפוליס, סנט פול, סליחה, במינסוטה, בשנת 1975, כשהתחלתי להתעסק בכתובות, אז זה אחד הדברים הראשונים שהגיעו לידיי, אז עוד אפשר לכתוב להם ולקבל את זה, ואנחנו רואים פה שהתורמים לתערוכה הזאת, הם בין היתר מיסטר and מיסיס ליאו גרוס, ההורים של ביל, כן? אז הנה כבר הקשר כאן. ובין היתר יש פריט אחד שם, דיברנו על כתובות מאספהאן, יש פריט מאספהאן, אתם רואים כאן את התיאור שלו מאוד קצר, ודרך אגב זה הרבה טעויות גם בקטלוג, אבל לא ניכנס לזה, וכשאני מגיע לביל פעם ראשונה, הנה הכתובה הזאת, נמצאת אצלו, אז מסורת אבות נמשכת, אני עוד פעם חוזר על זה. אני רוצה לראות לכם את ההערה שאני כתבתי בקטלוג, אני לא יודע אם אתם צריכים לקרוא, כתוב כאן למטה בעיפרון, באוסף של ביל, של אביו של ביל גרוס, היום אצל ביל גרוס. היום זה 1982, כן, תראינו, משהו כזה. אוקיי. עכשיו, אנחנו מגיעים לחלק האחרון, והאינדקס שיש בספר הזה, שחברים שלנו ערכו, יש אינדקס מאוד מאוד מפורט של כל הנושאים. אני אומר לכם, למשל, בכתובות. תראו כמה פריטים יש בהם בענייני כתובות, כן? באמת אין לנו... בלי סוף. כל נושא שאתם יכולים לחשוב עליו נמצא פה, זה כמעט 100 עמודים של אינדקסים. ונושאים שלא הייתם מעלים בדעתכם, מי העלה בדעתו כמה פריטים נכתבו על כוס אליהו, על מטה אליהו, על כיסא אליהו, כן, באמת חומרים מרתקים.
או אפילו דברים שהם לא בדיוק הייתם חושבים שהם יודאיקה, קופסאות לטבק להערכה. כן? כמה פריטים נכתבו על אלה, וכמה קטלוגים מופיעים. אני מראה למי שלא יודע, פריט חשוב ביותר בבית הכנסת בעבר, זה הטבק להערכה בזמן התפילה, בייחוד בתפילות ארוכות, ותראו איזה פריט יודאיקה נפלאים, כולם מאוסף שאנחנו מדברים עליו. חוץ מזה יש רשימה של כל המוזיאונים שבהם הוצגו הפריטים, לפי ערים בעולם, כן? ויש רשימה של כל הכותבים שכתבו מאמרים, והנה כאן אני אגיד לכם בהגדלה את ריצ'י כהן ופולק ויזמן, שני אנשים שמצאים פה. לראות כל פריט שכתבתם שיצא בקטלוג, אפשר לראות. והנה כל הגדולים, כל הגדוילים, כל הגרוסים, אתם רואים כאן? אז הנה וויליאם גרוס ואחרים, ואני גם רוצה להזכיר פה בהזדמנות, את חיים גרוסמן, שגם הוא מופיע פה ברשימה, אתם רואים, ידידנו היקר שנפטר לפני שבוע, וגם הוא חוקר גדול וחשוב ואספן גדול. ובסיכומו של דבר, יש אינדקס של האומנים וכו'. אני רואה שאנחנו כבר קצרים בזמן, אז בואו נראה גם עוד דבר מאוד מעניין שאפשר לראות כאן, זה לראות איזה ארצות הוצגו הכי הרבה תערוכות של אומנות יהודית. ארצות הברית היא במקום הראשון וישראל במקום השני. מאוד מעניין המתח הזה בין בבל לירושלים בעבר ובין ירושלים וניו יורק היום, כן? אז אנחנו במקום השני, ויש מקומות שלא הייתם מצפים שיצאו קטלוגים. מרוקו, אסטוניה כמו שהזכרנו, ברזיל, יפן, איראן מה שראינו, קובה, הודו וכו' וכו'. אלג'יריה יצא קטלוג. באמת אנחנו מגלים פה דברים מפתיעים על עולם האומנות היהודית. ועוד דבר מאוד מעניין, זה כמה קטלוגים פר שנה. אנחנו רואים באמת התפתחות מדהימה. מ-12 קטלוגים במאה ה-19, קרוב ל... בואו אני אגיד לכם כמה, 89 בתחילת המאה ה-20 עד מלחמת העולם השנייה, וממלחמת העולם השנייה עד סוף המאה ה-20, כ-1,500 קטלוגים יצאו, כששימו לב השנה שיצאו הכי הרבה קטלוגים, זה מאוד מעניין, 1988. תחשבו על זה, כן, באמת, למה, מה קרה ויש מאז ירידה קטנה, אבל נקווה שנתגבר על זה, לא, כאן המקום נתח את כל הדברים האלה. בכל אופן, טבלאות כאלה מאפשרות לכם לבדוק את הדברים. ואני רוצה לסיים גם בעוד עניין, שלראות כמה ביל גם עוזר, יובל קודם דיבר על מגיה, בכל מיני תחומים שקשורים לאספנות, בין אם זה קטלוגים של מוזיאונים, ואני אומר לכם כאן קטלוגים שקשורים במאגיה, שכולם משתמשים באוספים של ביל. אתם רואים כאן משוודיה, מניו יורק, מאמסטרדם, תערוכה שעדיין מוצגת בימים אלה, עם דיוויד בוי ומאגיה בכריכה, כן, מאוד מעניין. תערוכה מפריז, כל אלה, תערוכה שהייתה במוזיאון ארץ ישראל, יד המזל, תערוכה שהייתה במוזיאון ארצות המקרא, שפיליפ האוצר נמצא פה. שאלה, תערוכה שהייתה בשוויביש גמונד עוד פעם, גם הם עשו החמסה, כן, ותערוכה שהייתה במוזיאון האסלאם שנה שעברה. אני רוצה רק לסיום, אני אדלג פה על כמה דברים, וכל מיני ספרים שהשתמשו בדברים של ביל, אני רק רוצה לדלג לעניין האחרון, וזה הגדות של פסח. עוד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, לאספני יודאיקה ולמתעניינים בספרים, זה הגדות של פסח ש... חדשות שמתבססות עכשיו יותר ויותר על חומרים מהעבר. וכאן התרומה של ביל באמת מאוד חשובה, כי הרבה אגדות שיצאו בשנים האחרונות, אני אומר לכם כמה מהן, הן פשוט מקושטות בפריטים מהארצות האלה. אתה יודע שאתה רוצה משהו מאיראן, אתה רוצה משהו מאיסטנבול, זה הכתובת, לאן להגיע? להגיע למצוא את הפריטים ועד לקשט את האגדה בפריטים האלה. כן, אגדה מאיראן עם פריט מקושט עם כתב יד איראני. או אגדה ממרוקו עם חמסה מרוקאית, כן, זה הדרך. אגדה מבריטניה עם תף שיש עליו חד קרן, שהוא סמל האימפריה הבריטית. והפריט האחרון שאני רוצה להראות לכם, האגדה החביבה עליה ביותר, זה האגדה הזאת, ששמו של ביל אפילו לא מופיע בה, לצערנו, זה פקסימיליה של אגדה באוסף שלו, אגדת אמסטרדם, אחת האגדות החביבות וחשובות ביותר, אבל למה היא חביבה עליה ביותר? וזה אני, לסיום אני רוצה לראות את זה, כי יש בה הקדשה שקיבלתי באחד הפעמים הראשונות שנפגשנו, שימו לב לתאריך, January 1st, 1987, to Shalom, in pride that something of mine will be in your library.
I look forward to many years of friendship with the, like, I love many years of friendship, 1887, ומי ידעת איך, מה אתה מנבא ומה יקרה, וזה אכן עמד ועומד עד היום. תודה רבה, אני אשמח. אני רק רוצה לומר לכם שאחרי דבריי ירצה ביל, אז אני מבקש מכם אולי קצת להמתין. אני שמח לקרוא שוב לזמרת מורן כהן תלמור, בבקשה. טוב, אז חשבתי על שיר יהודי. היו לי הרבה שירים, אני חלק מהחיים שלי למדתי פייטנות, believe it or not. אבל החלטתי לבחור בשיר הזה שנכתב על ידי יהודי מיוחד מאוד, שיש בו את הטקסט הכי יהודי שאני מכירה. אתם מוזמנים להצטרף אליי בפזמון. וגם זה השיר שהכי מתאים לביל תכלס. Secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor falls and the major lifts, the baffled king composes strong, but it needed proof. You saw her bathing on the roof, the moonlight and her beauty overthrew you. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew that hallelujah, hallelujah. And I walk this floor, you know, I used to live alone before I knew you. And I've seen your face on the marble arch, but life is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah. שמות יפות בעולם כמו מריאם וליסה, שמביא צחוק לתינוקות, או הללויה. There was a time when you let me know what's really going on below,
but now you never show it to me, do ya? But remember when I moved in you and the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah. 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 There's a God above, but all I've ever learned from love is how to shoot somebody who outdrew ya. Well, it's not a cry that you hear at night, it's not somebody who've seen the light, it's a cold and it's a broken hallelujah. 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 ביל, תודה רבה שאתה בחיים שלי. ומזל טוב. ויליאם אמר לי שהיא יודעת לשיר. הוא לא הגזים. תודה רבה לה. הספר שערכו לכבוד ויליאם, שמונח לפנינו, הוא תרומה מיוחדת לחקר האמנות היהודית על רבדיה השונים באותה עת, שהוא חושף את הקשר המיוחד שנוצר במשך עשרות שנים בין האספן הבלתי נדלה מר ויליאם גרוס לבין עולם המחקר. בפניו הוא פתח את אוצרותיו לשם המטרה הנעלה, לשם לשתף את העולם של האוצרות באוספו, כדי להרחיב את הזיקה בין האובייקט לבין החברה בנוצר. השותפות הזו אינה מובנת מאליה. כל היושבים כאן יודעים על קשרים מורכבים, מסובכים, בין אספנים לעולם המחקר. יודעים על אספנים ששקלו מה להראות ומה להסתיר. מה לאפשר למוזיאונים להציג, איזו תנאים קשים להעמיד בפני אלה שרצו לראות חפצים או להציגם. וכמובן הצורך של אותם אספנים להבליט שהחפצים ברשותם הם ללא רבב ואי נכונות שלהם לחשוב על אפשרויות אחרות. על כן הספר הנאה המונח לפנינו, המביא יחד מחברות ומחברים מארצות שונות ואורחים משלוש ארצות, משקף את הכרת התודה של עולם המחקר לפתיחות המיוחדת של ויליאם וליסה בפניו, וראוי גם ראוי שהוא יהווה דוגמה ומופת לקשר בין אספנים לבין המחקר. התמונה של ויליאם בפתיחת הספר שאתם רואים בפניכם, כשהוא ניצב בין תשמישי קדושה שונים מאוספו, ובה רואים את החיוך היפה שלו ועיניו הזוהרות, מביאה את הסיפוק העצום שלו שהוא הגיע לגבורות מוקף בחפצים ובאנשים שמילאו את חייו
והשאירו אותו והוא את חייהם. אני נתבקשתי לדבר על הספר, ואני שמח לעשות זאת, אך גם מבקש סליחה מחוקרים רבים שלא אוכל במהלך דבריי לעמוד על תרומתם החשובה לספר, כי יש בו מאמרים רבים והזמן קצוב מאוד. הספר שואב את כוחו הגדול מהמעיין העצום של אוסף גורס, ועל כן המאמרים המגוונים נוגעים בשלל רחב של עניינים בחיי היהודים במהלך 600 השנים האחרונות, תקסים, מנהגים, אמונות, פולחנים, מארצות שונות, ממערב ומזרח, מעולם הספרדי והאשכנזי, והמחברים והמחברות מביאים לנו, באים מעולם אקדמי, המוזיאולוגי, אנשי ספר ואנשי תורה. המאמרים כולם יוצאים מהחומרים השונים כדי ללמד על תופעה רחבה יותר, והם כמובן באים ללמד על החיים של היהודים במקומות שונים. למשל, תשמישי קדושה. אני פונה קודם לתחום זה, אותו עסקתי לפני למעלה מ-40 שנה במוזיאון ישראל, ומשם היכרותי הראשונה עם ויליאם, לשעבר ביל, שהיה מיודד עם מורי באומנות היהודית, ישעיהו שחר, זיכרונו לברכה. למרות שוויליאם אומר היום שעבודות מכסף לא מדברות אליו, כי הן מתייחסות לרובד הבורגני של החברה היהודית, מאמרים אחדים בספר דנים בהן וחושפים אספקטים שונים בקשר בין יהודים לבין לא יהודים. בין השאר מאמריהם של אנטה וובר, ברנרד פרורן, פליסיטס היימן ילינק וברכה יניב דנים בדברי כסף. מאמרה של אנטה וובר, שעוסק בתשמישי קדושה שהיו בידי הקהילה היהודית באמסטרדם, מלמד על שילוב של מסורות אשכנזיות וספרדיות שנתרמו על ידי יעקב טירדו לקהילת בית יעקב, שהגיעו מעמדן בפריזיה. לטסים אלה בצורתם המלבנית המיוחדת דמיון לשני טסים באוסף גרוס. מן המאה ה-17, שאחד מהם הנושא בגבו הקדשה מיוחדת של התורמת לבית הכנסת, בה מציינת את המילה טס, עבר כנראה עיבוד מאוחר יותר בגרמניה. בין לבין מראה ובר כיצד רפי גרפמן, זיכרונו לברכה, הצורף והאספן וידידו הקרוב של ויליאם, יצר שחזור אפשרי של הטס לפני העיבוד המאוחר יותר. אך היא מציינת שקיומם של טסים אלה בקהילה היהודית ספרדית ממוצא הנוסעים לא החזיק ממד, והקהילה פנתה לדרך אחרת לאתר את ספרי תורה על ידי רימונים. וצורתם של אלו, Dutch Baroque Bell Architecture, הפכה להיות מקובלת גם בקהילות אשכנזיות באירופה. וובר גם מראה כיצד ייצור של רימונים שיקף את המקום בו נוצרו. ככלל, שאיפתה של וובר להצביע בעת ובעונה אחת על הזיקה בין החפצים שנוצרו על ידי צורפים לא יהודים למקום בו חיו. ברוח זו, פנה המנהל של המוזיאון היהודי במינכן, ברנרד פרן, לעסוק בחברות קדישה מפרנקפורט, אחדות מהן מתוך אוסף גרוס. ועל אחת מהן, מאלסבך, משנת 1731-32, הוא מרחיב את הדיבור. הקוס מחזיקה שמותם של 57 חברים מאלסבך, וגם שמות של 15 קהילות סמוכות, שהשתמשו בבית הקברות באלסבך. עדיין ניתן לראות מצבות של אחדים מאלה ששמותיהם מופיעים על כוס זו. מכאן הוא הרחיב על עוד דוגמאות של כוסות לחבר קדישה שנוצרו בפרנקפורט ובמקומות אחרים. אין ספק שאפשרות להראות שהמצבות של שני שליש של אנשים ששמותיהם מופיעים על הכוס מזוהות בבית הקברות באלסבך
משקפת בצורה מיוחדת את הציטטה של ויליאם עצמו שמביא פורים בסוף מאמרו, ואני מצטט. That is to say that each one of these items displayed is a window through which I can view and learn about the Jews of a particular place and time. I try to understand the contextual significance, for no Judaic object can be separated either from its Jewish roots or from the more general context of the political, social, economic, and artistic environment in which the Jews who ordered, used, and venerated those objects lived. Felicitas Hyman Jelinek, שסוקרת כמה טסים לתורה, וגם כאלה באוסף גרוס, לפני שהיא מגיעה למסקנה הכללית שלה, שהטס מהווה דוגמה לחפץ שאינו קשור באופן ספציפי למצווה, אלא מהווה המצאה. הייתי אומר, invention of tradition, המשקף לפי דעתה, a spirit of innovation, as well as to cultural exchange with the surrounding culture, and to the power of orthopraxy, when the depictions giving voice to this unconventional object are discussed and adapted, or else when nothing remains of them but abstractions. שוב, הכיוון החוזר המבליט את הזיקה של החפץ לסביבה בה יהודים חיו, אך באותה עת היא מבקשת להצביע על הדרך בה הכלי שומר על זיקה למסורות יהודיות פנימיות. לעומת חפצי הכסף המאתרים את ספר התורה, פלק ויזמן עוסק בחיתולים לתורה. מנהג שהתפתח באשכנז המערבי, ובאוסף גורס קיימים לפחות 30 מאזור גרמניה וצרפת, מאמצע המאה ה-17 ועד ל-1934. המאמר מוקדש לכל החיתולים שנוצרו לפני 1650, כולל לשניים באוסף של משפחת גורס. ויזמן מתאר כל אחד ואחד מהם, ברוח קלסיפיקציה מוזיאולוגית קלאסית, שבוחנת ומתארת כל פריט בצורה מדוקדקת, הוא משאיר אותנו בסוף עם סיכום שנמנע לקבוע מסמרות. Despite the general tendency towards more elaborate arrangements, designs, and illustrative ornament, no uniform development can be traced from simpler to more elaborate features. ויזמן אף לא נרתע להביע ספק מסוים על תיארוך חיתול לתורה שברשות אוסף גרוס, ושם אותו בקטגוריה של חיתולים שאולי אין לשייך לתקופה שלפני 1650. ברור שדיון כזה בין החוקר לבין האספן טרם אמר את המילה האחרונה, אבל חשוב לציין שויזמן חש שלכבודו של ויליאם הוא לא נמנע מלציין את אי הסכמתם ביחס לתיארוך. ואם נעזוב את אירופה ונתבונן בעולם היהודי בבגדד, במאמר שחושף את ברכה יניב, דרך עיון בתיק מיוחד מהאוסף של ויליאם וליסה, תיק שהוזמן על ידי יהודי בגדדי עמיד, נסים חי, שחילק את עצמו בין קלקטה לסינגפור. הוא הקדיש את ספר התורה הזה לזכרו של אשתו, שנפטרה בשנת 1884. אך המיוחד בתיק זה, שהוא נעשה על ידי צורפים בסין, בהשראה של תיקים בגדדים, אך בשינוי מסוים, כפי שמראה ברכה במאמר זה, והיא מסכמת, No doubt, the creativity of the anonymous Chinese silversmiths who produced this Torah case and the others of this kind created a prestigious subtype of the traditional Iraqi Torah case. Undoubtedly, it is one of the highlights among the ceremonial objects of the Gross family collection. כלומר, בזמן שוויליאם עדיין שם עינו
על חפצים של אנשים בעלי מעמד, אינו הייתה חדה במיוחד לרכוש חפצים בעלי ייחוד במינו, ויכול היה לצרף לאוספו תיק של יהודי בגדדי, שנדודיו בין מקומות שונים באסיה אפשרו לו לפנות לצורף סיני, ליצור חפץ מרשים שחיכה לחוקרת מומחית לחשוף אספקטים מיוחדים שלו. שוב, הזיקה בין האספן לבין עולם המחקר נחשף כאן בצורה נאה. כאמור, ויליאם מביע לאחרונה תחושתו שאבות על נייר הן המשקפות את הקיום היהודי יותר מתשמישי קדושה שנוצרו למעמד הגבוה בקרב יהודים, ועל כן הן הפכו להיות התשוקה הגדולה שלו באיסוף. ואין פלא שבתוך הספר נמצאים מאמרים יפים שמוקדשים לאבותות על נייר, ולא מעט על מגיה, כפי ששמענו מפרופסור הררי, ומאמר המיוחד במינו של מי שהיה צריך לכהן כיושב ראש ושותפו אליעזר באומגרטן, שממשיך את הטיפול הפורץ דרך של יוסי חיות על האילונות בקבלה ועל התרומה המיוחדת במינה של אוסף גרוס לתחום המחקר הזה, שזוכה כאן אף להגדרה מיוחדת של חיות, The Gross אילנות Collection. אך ברצוני לומר דבר מה על שני מאמרים העוסקים בשיוויתי, מאמריהן של שרון מינס ואלקה דויץ' ומאמרה של דוקטור אסתי יוהס. שוב, הקשר בין האספן והחוקות יצר כאן מיזוג נפלא. הראשונות התעניינו בקמי הקיר ברשות אוסף גרוס שנים רבות, מעשה ידי מישל אלון, איש ממחצית השנייה של המאה ה-19. ואולי לקראת פרסום הנוכחי הן עשו מאמצים לאתר את דרכו של האומן, שלפעמים חתם את שמו כמחלוף אבן אברהם אלון על כתבי יד אחרים של שיוויתי. הן ניסו ליצור ביוגרפיה של האיש דרך העבודות שלו ודרך נדודיו ממרקש לאיטליה. ועל ידי מחקר נאה במקורות שונים הם חשפו עבודות אומנות שלו, תרגום יהודי ערבי של החומש ופיסות של הביוגרפיה של האיש שנולד במרקש בשנת 1795 ועבר לאיטליה בשנת 1821 מטעמי עוני, ונפטר בשנת 1857 בליבורנו. בין לבין הוא יצר שורה של עבודות על נייר, ביניהן שיוויתי מרתק ובו השפעה רבה של שיעתו באיטליה. לפי המחברות, הוא האומן הראשון ליצור large format Hebrew amulets for protection of the home. והן מקשרות את הנטייה הזו שלו לביוגרפיה הקשה שלו ממרקש לאיטליה. Given his experience of growing up in Marrakesh in the wake of a devastating plague and witnessing the ravages of the cholera epidemic in Mantua in 1831. איני יודע מה הביא את החוקות להתחיל במחקר על אלון, אך בוודאי בשלב כלשהו הקשר הטוב שנוצר ביניהן לבין ויליאם פתח את הדלת להרחיב מאוד את הדיון המחקרי עליו. שונה אולי הקשר בין החוקרת דוקטור אסתי יוהס וויליאם. אסתר סיימה את הדוקטורט שלה, ואני שמח שהיא פה, בנושא השיוויתי בשנת 2004, ומאז עסקה בנושאים שונים ומגוונים, ובוודאי בעת עבודתה לדוקטורט הגיעה גם לאוסף גרוס. טבעי איפה שבספר לכבודו פנתה לנושא שיוויתי, אך הפעם פנתה לסידורים ובהם מופיעים שיוויתי בגב הסידור. The other side, prayer book shivitis with texts on the back. ובין השאר הטקסט שנלווה לשיוויתי תיקון קרי. למי בקהל שלא מבין למה הכוונה, אני אומר את זה בלשון לז,
the need to make to repair oneself for seminal emission. As spilling seed, the emission of semen, which does not lead to procreation, is a sin whose consequence is death. יהיו אני לא הרבה בסכנות הנוספות שכוחות בהוצאת זרע לבטלה על פי גורמים רבנים שונים שישמרנו האל מהם, אלא לומר שתפילה מסוימת מאפשרת תיקון, ותפילות אלה הופיעו יחד עם השיביתי בתוך סידורים, ועל כן נודו לרבים. גם תפילות אלה זכו לאיתורים, ואני לא רוצה לפרש כמה מהם את האיתורים, וגם דוגמאות שונות כמובן קיימות באוסף של משפחת גרוס. לפי יוהס, the Gross family collection has many fine examples who do not form a homogeneous group. They vary considerably in style and provenance, suggesting that this was not just a local tradition, but generally prevalent in Eastern and Central Europe. והיא מביאה כמובן דוגמאות נוספות מתוך האוסף שלו. מובן שהתרומה של המאמר, כמו הקודמים, מלמדת כיצד המחקר באומנות יהודית פותח פתח להבנת תופעות חברתיות ודתיות של יהודים במקומות שונים, ובכך ממלא את השאיפה הגדולה של ויליאם שהאוסף שלו יתרום להבנת החיים היהודיים בכל אתר ואתר. ולקראת סיום, באנלוגיה על החלק המשני לאחר החלק העיקרי, אפנה למגילות הפטרה ומאמרו של פרופסור דיוויד סטרן מהרווארד, שהפך במהלך השנים האחרונות להיות עוד בן בית בבית משפחת גרוס. לאחר שסטרן מראה את הוויכוחים שהיו במקורותינו על צורת ספר התורה, הוא מתייחס לאופי של מגילות להפטרות, לפעמים עם ולפעמים בלי עצי חיים, לפעמים אפילו עם מילים ורימונים. לפיו התופעה הזו קיימת מאז המאה י"ח ממרכז אירופה. הנה לפנינו עוד תופעה מעניינת שמצטרפת לריבוי כתבי היד באותה מאה, שטרם זכתה לדעתי לדיון תרבותי היסטורי ממצה, על אף המחקרים הרבים על כתבי יד, כולל מאמרו החשוב של סריבר בספר הזה. סטרן מראה שהתנהלו דיונים מסוימים על שימוש בספר ההפטרות, עד שהגרא הזמין מסופר, הגרא, הגאון מווילנה, הזמין מסופר סתם כל 24 ספרי המקרא על קלף, ובגלל דמותו של הגרא, קריאה מתוך ההפטרות על קלף הפכה להיות מקובל ברחבי ליטא במאה ה-19. ואחר כך, גם בקרב קהילות מזרחיות בארץ ובחול. אולם יוצאת מן הכלל, מכל המגילות של ההפטרות, היא מגילה ברשות, no one else, ואני מצטט אותו, no one else but William Gross. מגילה מאיטליה, מאותרת עם עצי חיים, כנראה מאמצע המאה ה-19, והמגילה הוזמנה על ידי אדם שרצה להדר במצווה, ועל כך טוען סטרן, nonetheless, he also ended up aestheticizing the scroll, turning it into a valuable art object, which is one reason why it is in the Gross family collection today. וכמו שאדם מסיים קריאת ההפטרה בבית הכנסת בברכה, כן אני מסיים את דבריי בברכה. שהאספן המיוחד, מר ויליאם גרוס, יזכה לראות כיצד הספר המרשים שחובר לכבודו, ובזכות הקשר המיוחד שיצר עם כותביו, ידרבן רבים וטובים לעיין בו, ללמוד ממנו, ויפתח צוהר לאספנים אחרים לקבל דוגמה ממנו, כיצד אספן צריך לנהוג עם עולם המחקר. וכמובן, לך ויליאם ולך ליסה ולילדים, ברכה חמה לשנה טובה, בבריאות טובה, לשלום ועוד שחיות חמדה, כמו הספר שלפנינו.
ועכשיו אני שמח לפנות את מקומי למר ויליאם גרוס. בבקשה. S'il vous plaît, monsieur. I'm a person who is constantly conscious of the blessings that have been showered upon me all my life. I sometimes have expressed that were I not me, but somebody else, I would be jealous of me. And so I can tell you that today, Bill is very jealous of William. Happiness. Everyone is always asking to be happy. Last week in synagogue, we read Kohelet. Chavel Chavalim. To be happy after that is truly to have a joyous soul. Even after having read that book, the man standing before you is indeed happy, very happy, deliriously happy. And as I look around this room, I see all the elements that contribute to this state of bliss. My family, my creative and beautiful wife, Lisa, with whom I've been together for 64 years, whose love and support have never wavered, even when it wasn't deserved. My daughter Daniela and son Noach and their partners Avishai and Esther, all of whom have truly good hearts and fine characters. My son Aaron with the same quality, who unfortunately could not be here with us. My incredibly beloved and loving grandchildren, Maya, Ella, Leah, and Tom, whose existence and presence are no small part of the reason that I'm entering into my 9th decade and am here on this podium today. You can trust me when I tell you that I never expected that I would reach this age. But having accomplished this act, it enables me and my family to celebrate this event and as well this year, the 50th anniversary of our Aliyah. Friends, I see many friends who I fear I've coerced into being here today. A few of you I know even prior to our Aliyah. However, the majority are those of you with whom we have forged nourishing and enduring friendships during this last half century. Without you, my dear friends, our lives would have been gray and parched, and you have given us sustenance. And my colleagues, almost all of whom are also friends, are individuals whom I met because of my presence in the world of Judaica. You are people with whom I have shared, from whom I have learned, and from whose understanding I have continually broadened my perspective. You have all been tolerant of my sometimes offbeat ideas and interests, and I am truly, infinitely grateful to you all. So what is there not to be happy about? I love learning, and all of you in all three of these categories have enabled me to achieve my sacred goal of learning something new every day. A day that passes without this privilege, for me, is a lost day. Blessedly, I've had very few of those. And then there are the two books that you have seen this morning and about which you have heard some comments. While I'm extremely pleased at the publication coinciding with my birthday,
Both books represent different aspects of me and my interests. The one, The Catalogue of Catalogue, carries the same name as my first published article in 1978 that Shalom showed you. The new publication by Brill is the culmination of 40 years of work. Since that time, and mostly done over the last decade by my hard-working and efficient co-editor, Orlit Zion, who in addition to the creation of the texts has painstakingly made a series of indices over 112 pages. Nor would the book have appeared without the sage advice and editing of the third co-editor, Professor Falk Wiesemann of Düsseldorf, Germany. He's here from abroad, as is Felicitas, and a dear friend from Moscow, Leah Chechik, who I requested to sit in the front row, but who refused. They're all here today. And without them, the work would never have been finished or published. The both of you should know I'm very conscious of that. Regarding this volume, I often say that I've done a survey and have found that this 870-page, 2.5-kilo book will be of interest and use to some 8 people in the world. But that's a joke, of course, because the real number is closer to 15. But the work does reflect directly my passionate and obsessive collecting and cataloging of Jewish art, as well as contributing to research in a field from which I have derived so much pleasure and excitement over half a century. I have long felt the need to give something back. The second book is a tribute to my colleagues, 22 of whom have written deeply researched and eloquent articles concerning different aspects of the Gross family collection. They have taken and developed contextual analyses of topics that I've long wanted to research myself and just didn't get to it or couldn't do it. This is a quantum leap from my own understanding of my own collection, and I'm deeply grateful. I'm in awe of these individuals and their creative talents, and am truly honored that those of the authors who live in Israel are here today with me. All of these writers have enhanced my life, and I hope your enjoyment of Judaica as well. Since my concentration has long been the visual aspect of the study of Jewish art, the book is well illustrated with more than 300 superb photographs affected by another good friend, the world-hopping photographer Ardon Bar-Hama, who is also here today with his wife Judith. I know that both books could have been done digitally and appear on the web, and they would have achieved a much wider distribution. But I must admit that in that respect, as in so many others, I'm still a child of my own times. And to me, to feel the weight and the heft of a volume in my hands, to open a new book and smell the freshness of the printing, to enjoy the visual excitement of fonts and book design, are experiences I will not deny myself. Nor will I deny myself the right and privilege of stating to you, my family, my friends, my colleagues, that without all of you, I wouldn't exist. You've all given to me, and each and every one of you is a part of my past, what I am today, and hopefully the future. And for that, I thank you from my heart and soul, and wish you a Shabbat Shalom. אנחנו מודים למשפחת גרוס, שבת שלום לכולכם, תודה רבה.